לנו פה כמה אנשים בנושא של תובנות ילדות. איתנו היום באולפן, גל, אימא לילדה, מדגמנת ברשת פוקס, בוקר טוב, גל. נועם, יש לך גם ילדה צעירה, אבל הבנו שאת קצת נגד הנושא הזה, ומאדי, פסיכולוג משפחה. בוקר טוב לכולכם. שאלה ראשונה, האמת, רציתי לשאול אותך, גל, תגידי לי, הבת שלך, בת כמה היא? בת? עכשיו בת 10 צריכה להיות. בת 10. ומי, את רצית שהיא תלך או שהיא הביאה את זה מעצמה? לא, אז האמת שזה התחיל יותר סיפור מצחיק. הלכתי איתה כשהיא הייתה בת 2.5 והלך לקנות נעליים בחברת נמרוד. ובאמת, מזה שאנחנו מודדות נעליים, היא רצה עם הנעליים בחנות, היא שיחקה, היא השתוללה. וניגש אלינו בחור שמסתבר בדיעבד שהוא היה אחד מהבעלים של החברה והציע לנו להשתתף בקמפיין החדש שהוא הולך להפיק. ובאמת באותו זמן זה נראה משהו מאוד נחמד, חווייתי, אז ניסינו את זה. זה היה הקמפיין הראשון בעצם. בוודאי הראשון, ומאז ההצעות רק הגיעו. מעולה, מעניין מאוד. וזה משהו שאת רצית לעשות את זה או שזה כאילו את ההמשך? או שהיא אמרה את זה מעצמה? תראה, וכשהייתה יותר צעירה זה כן דברים שבאו יותר ממני, אבל בהמשך היא באמת ביקשה וכן התעניינה להשתתף. הצעתי לה כמובן כל מיני פרויקטים מסוימים שיש, אם היא רוצה ואם היא מורה, והיא בחרה שכן. זהו, אני מודעת לזה שילדה בת 10, והיא בגבולות ההחלטות של ילדה בת 10, אבל כן, כרגע אנחנו מאוד מרוצים. תודה גל, תגידי נועה, מה את חושבת על כל הנושא הזה? תראי, אני בשלב שאני מתלבטת, אבל כרגע הנטייה שלי היא לא להסכים לזה. גם אני הלכתי בקניון, ופתאום איזה מישהו עצר, אמר, תקשיבי, הבת שלך חייבת לעשות בוק, אני אעשה לכם, יש לי מלא הצעות. והאמת שאני, כאילו, הלכתי אחר כך הביתה וחשבתי על זה, ואמרתי לעצמי, הילדה שלי רק בת 11, מה היא כבר מבינה? זאת אומרת, אני עכשיו אכניס אותה לכל העולם הזה של הדוגמנות, ומה היא תרוויח מזה עכשיו? כאילו, כסף? כאילו, אני אמכור את הילדה שלי רק בשביל כסף? סליחה, אני לא מוכרת את הילדה שלי דבר ראשון, עם כל הכבוד. קודם כל זה דוגמנות, זה דברים שמתחילים מגיל צעיר, ואם אתם יודעות, בגיל 20-30 רוב הדוגמניות כבר לא דוגמניות. מה, בואו תשפוך לנו קצת אור על הנושא הזה, מה, נגד, בעד, מה קורה? אז מבחינה פסיכולוגית, בואו נפרש את זה מבחינה פסיכולוגית. להכניס ילדה בת 10 בגיל הזה לעולם של תחרות ועולם של דוגמנות, זה נכון שזה נשמע בסדר, ילדה קטנה, היא מה עושה? אבל אם זה לא פוגע בלימודים ובחיי החברה... הפגיעה לא עכשיו, הפגיעה לטווח הארוך, כשהיא תגיע לגיל התבגרות, בת 5-6. אני מוכרח להבין אותך, מאדי. אתה אומר שבעצם יש בעיה בתחרות, אבל אנחנו יודעים שילדים מטבעם הם יצור תחרותי, אז מדוע לא... גם במשחקים. מה הבעיה לתת להם את התחרותיות הזאת בעצם? עוד פעם אני אומר לך, הבעיה לא עכשיו, הבעיה, בגיל 10 עכשיו היא תמשיך. תהיה בגיל 11, 12, 13, כשתגיע לגיל התבגרות, היא לא תעזוב את זה, תגיד וואלה, זהו עכשיו, אני לא מוכן. איך תדע, אולי פתאום זה לא יזרום לה, אולי היא לא תתחבר. אבל גם יש תחרות ויש תחרות, זאת אומרת, יש תחרות של ילדים, שזה משחקי ילדים, שזה הופעה נגיד בבית ספר, את זה אני יכולה לקבל, אבל ילד בן 10 שנכנס לעולם, או ילדה נגיד, במיוחד ילדה, עם כל הדימוי גוף וכל הדברים האלה, את מכניסה ילדה לתוך מסגרת שהיא צריכה לתת תפוקה, שהיא צריכה לעמוד ביעדים, שהיא צריכה להצטלם. אבל בכל מקרה, הילדה שלך תלך לגן או לבית ספר, או מה שצריך, והיא תראה הרי ילדות מתלבשות. סליחה, אני לא מבינה מה ההבדל בין דוגמנות לכדורגל, כשאתה לוקח את הבן שלך 3 פעמים בשבוע לאימון, מבחינה פסיכולוגית זה פוגע לה בדימוי הגוף, זה מבחינה פסיכולוגית. הולך לעשות ספורט. הילדה דוגמנית, איזה פגיעה בדימוי גוף, את לא מבינה מה הבעיה. אני אומר, עוד פעם אני חוזר ואומר, לטווח הארוך, כשהיא תגיע בגיל ההתבגרות, היא לא תגיד זו, אני לא עוזר, כי כל המסתכלים עליי, כל המעשים ככה, אני יש לי דימוי גוף זה וזה. קחי את הדוגמניות של היום. כן. כל שבועיים מחליפים בן זו.